אנחנו רוצים למתוח את כל הצד הזה של הגב. כל מה שהחוליות שלנו, כל השרירים וכל הרקמות הצידיות שהולכות ונדפקות ככל שאנחנו יותר יושבים. מאבדים עם זה את הרוטציה וזה פשוט לא עובר, הכאבים. אז מה אנחנו עושים? עומדים במרחק יד או אמה מקיר, נשענים, נותנים קצת הטיה ומביאים את היד הזו לאט לאט לפה. כאן כבר יש מתיחה, לוקחים אוויר ונושמים ברמות קצת יותר מתקדמות, שאני לא מרגיש את המתיחה, אני פשוט מוריד ומיישר את היד העליונה ומיישר את הרגל כדי ליצור את הבננה הזו. הבנו? זה בעצם הרעיון. אפשר קצת עם רוטציה, אפשר עם רוטציה לצד שני, מאוד מאוד עדין. בסדר? וחוזר כמובן לפה ועולה, לא ככה. בסדר?